קודם כל לאט. ממש, פשוט לאט. לא לדרוש את הכל בבת אחת. לא לדרוש כאילו את החזרה המלאה בדיוק איפה שהיית לפני. האוניברסיטה רצה, המכללה רצה, כולם לומדים, יש חיים בחוץ. ואתה צריך כאילו להיכנס לזה שיש חיים בחוץ, אבל לא הרגשת את זה עכשיו 4 חודשים, לא היה לך את זה. בעיקר בא לי לחזור לעבוד. אני מרגיש שהמוח שלי התמתם לרמת הסדיר כזה, אין לי כלום בראש, שהוא לא צבא. בהתחלה ניסיתי להיות הבן אדם הזה שמאוד מנתק, ושכזה ישר חוזר לעבודה, ולא נאחז. ביום אחרי הסיכום האחרון, אני כבר הצגתי את החברה שלי בכנס, ומאז אני עובד בפולו-אפים על אותו כנס, עבודה יחסית מאוד אינטנסיבית. אתה לא יכול לדעת על העתיד, מה יהיה. אז אני יותר מסתכל על הרגע. בתקופה האחרונה זה הרבה יותר להסתכל על ההווה. בפרק הזה הזמנו את אלה ששירתו ובני משפחותיהם לספר לנו איך זה מרגיש לחזור ממלחמה. בואו תשמעו כמה נקודות מבט שונות משלכם על החזרה הביתה. עשיתי דברים סופר משמעותיים. כל דבר שעשיתי הייתה לו משמעות. כל החלטה שקיבלתי, כל משפט שאמרתי, היו חיי אדם בקצה. כאילו הרמה הכי גבוהה של משמעות שיכולה להיות. וזה אין מה לעשות. זה פער שהוא לנצח יהיה, כאילו... לעומת המשימה של כאילו לקחת את הילד לחוג קפוארה, ולהיות איתו במתנס. טוב, אז עכשיו אני לא חייל, אז אני לא שייך לזה. אז איך להרגיש, מה לעשות? למה שאני אמור להיות בבית ברגע שחבר'ה שלי, כאילו שאני מכיר אותם מאיפשהו, נמצאים בעזה או בצפון, איך אני אמור להרגיש עם זה? הוא בחור כל כך צעיר, הוא בן 22. ואיזה דילמות יש לו, מוסריות, ואיזה חוויות יש לו, שהוא עובר בגיל כל כך צעיר, של מלחמה. הוא חלק את החיים שלו עכשיו, גם עם המון מתח, אבל גם כל הזמן עם מלא אנשים. והוא רוצה קצת שקט, כאילו, זה נכון שאנחנו חיכינו לו, והוא אוהב אותנו, והוא רוצה לראות אותנו, והוא רוצה שקט. כשרואים את המשפחה בפעם ראשונה, זה משחרר. זה מעולה. אבל זה עובר מאוד מהר, כי אתה באמת... כי אתה שוב, אתה עם עצמך, אתה רוצה רגע עם עצמך. לשמחתי, נראה לי שהמשפחה שלי יחסית קלטו את זה. יחסית מהר מאוד הבינו שרגע לשחרר. ואפשרו לי להיות בזמנים של עצמי. איך שאני רוצה, במפגשים שאני רוצה, אתה מבין, כאילו... במהלך חודשי הלחימה יצא לנו לראות את האהובים שלנו בצורה אקראית. פעם יצאו ל-72 שעות, פעם יצאו רק לתת חיבוק ולחזור, ראינו אותם משתנים לנגד עינינו. עכשיו, כשהם משתחררים, אנחנו רואים עליהם את המחיר של המלחמה. הוא עבר הרבה, כלומר, עומר שלפני ועומר של אחרי, יש הבדל. ועומר שמיד אחרי שהוא הגיע, הוא עומר מאוד אגרסיבי, הוא משהו שהוא רוצה קצת שקט, הוא רוצה שיניחו לו, אתה לא יכול לפתוח מולם כי הם לא יודעים, כי הם לא מבינים, כי הם לא חוו את זה. אתה יכול לפתוח לחבר'ה שחוו את זה, אבל גם איתם אתה לא יכול לדבר, כי עדיפות לא לדבר, כי זה להחזיר את זה. את ההרגשות האלו, ואתה לא רוצה, כולם רוצים שקט, כולם מפחדים לדבר, כולם מפחדים לפתוח. דיברתי עם חבר שלו, והוא אמר לי, ענבל, תקשיבי, זה הכי קשה לדבר עם ההורים ברגעים האלה, ויותר קל לדבר עם הצוות ועם החברים. אז שמתי בצד את זה שאני נעלבת, למה איתי עכשיו לא מדברים, למה אותי לא משתפים. שמתי את זה רגע בצד ואמרתי, רגע, זה בכלל לא האישיו, מה לי אומרים ומה לי לא אומרים. העניין הוא כרגע מה עומר צריך, ומה שהוא צריך כרגע זה את החברים שלו. אני מרגיש כזה סוג של פחד מסוים, לא פחד, אלא חשש מסוים, להתחייב למשהו מאוד גדול.
שמבחינת המרחק עכשיו. איך אני אתחייב נגיד למשהו בקיץ, שאני לא יודע מה יהיה עכשיו עוד 4 חודשים או משהו כזה. אחרי כמה ימים של השחרור, כמה ימים בבית, פתאום נזכרים שיש גם מציאות. הילדים, העבודה, נהגי המוניות הכועסים, אנשים שעוקפים בתור, כל אלה נכנסים בסערה לתוך החיים ומגבירים עוד יותר את תחושת הבלבול הכללית. באיזה שטויות הם מתעסקים? באיזה זוטות? איך אתם יכולים להתעסק בזה בכלל? מאיפה יש לכם פנאי רגשי להתעסק את מי הזמינו ואת מי לא הזמינו לארוחה? אני לא, כאילו, המוח שלי לא מצליח לעכל את זה, או אני לא מצליח כאילו לתרגם את זה למונחים הגיוניים, שמישהו מתעסק בזה בכלל. בפעם הראשונה מזה 30 שנותיי הבנתי שאנחנו, רוב היום שלנו, כשאנחנו במפגשים ראשוניים, מתעסקים בחומר. ממש אבל. כאילו, וואו, איזה ג'ינס יפה, וואי, מאיפה זה? כן, אני עוברת דירה, אז אני צריכה לקנות ספה. ואני כזה, זה הסמולטוקים, על זה מדברים, זה מה שמדברים. על איפה עשית לק ג'ל, ואיפה קנית את זה, ואיפה קנית את זה, ואיפה נקנה את זה, כי יש לי חתונה של חברה, אז אני צריכה לקנות נעליים. אז שאלתי אותו אם זה קשה לו שהוא רואה שאנחנו ממשיכים את החיים, באחת החוויות שלו שהוא יצא. אז הוא אמר לי שלא קשה לו, כי הוא מרגיש שבזכות זה שהם שמה, והם נלחמים, אנחנו יכולים להמשיך לנהל את החיים שלנו. וכל הזמן אמרתי אם זה באמת מה שהוא מרגיש, או לא. כלומר, אם זה באמת התחושה שלו. אני חושבת שכן. אני רוצה להאמין שכן. כשהייתי באפטרים, היו מעצבנים אותי אנשים שהם כאילו לא במילואים. שיש פה חיים, שאנשים הולכים לברים, יוצאים לדייטים, ואני בפאקינג שיחים יושב באיזשהו גבול, ומה שאני אוכל זה טונה. אבל עכשיו אני חלק מהדברים האלו, כי אני עכשיו אוכל ושותה ומנסה ליהנות מהחיים. אז זה כזה לא מובן גם, לא מסתדר לי בראש. אנחנו רוצים לעזור לאהובים שלנו להתרגל חזרה לבית. זה תהליך שייקח לו זמן, אבל עם העזרה שלכם הוא יכול להיות נעים ומוצלח יותר. הנה מה שכמה משפחות עשו ועבד להם. יש לנו זוג חברים שגם הבן שלהם מאוד מאוד קרוב, שגם הבן שלהם הוא גם חבר מאוד טוב של הבן שלי. החלטנו שכשהם חוזרים, אנחנו עושים משתה. ומדברים איתם, עם כל שתי המשפחות, כי בעצם שתי המשפחות היינו גם מאוד מאוד קרובות, כי דאגנו אחד לשני. ואמרנו שכשהם יוצאים ושניהם משתחררים, והם משתחררו ביחד, אנחנו מציינים את זה. היינו כזה קמים ביחד כל בוקר, אני כזה, אוקיי, כמה טלפונים אתה עושה היום? אוקיי, מה אתה רוצה לאכול? אוקיי, אתה יודע, אין לי באמת איך, אני לא יכולה לעשות את הטלפונים בשבילו. אבל כאילו, לתת לו כיף אחרי כל טלפון, אני כן יכולה. אז אני חושב שקודם כל חשוב לעודד את הבני זוג לקחת פאוזה. הוא מאוד חשוב שהם יהיו בטיפול, מאוד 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 חשוב שטיפול, וגם אם צריך טיפול זוגי, אז צריך טיפול זוגי. וזה גם בסדר אם הוא בסדר. כאילו, זה בסדר אם הוא פשוט צריך שתכיני לו סטייקים ותחבקי אותו קצת יותר. כאילו, זה גם תגובה ממש בסדר ומותר. אז רק פשוט להקשיב לא באמת, ולא רק להקשיב לעצמנו ולחרדות שבנינו ב4 חודשים האלה, פשוט להקשיב לו. לבדוק מה הם צריכים, מה נכון להם, מה חשוב להם, אם רוצים שקט ולא לדבר רגע ולהסתגר בחדר או להיות עם חברים, לפרגן ולקבל את זה באהבה גדולה. מה שעוזר לי עם הדבר הזה זה פשוט לשתף את זה עם אנשים שאני סומך עליהם. להיפגש עם אנשים שקרובים אליי. שלאו דווקא לוחצים שאני אוציא את זה, כי זה פשוט יבוא. מי שרוצה לשתף, ישתף את זה. אני די הרבה חושב ללכת לפסיכולוג בשביל לשפוך, וגם מה שאנחנו עושים עכשיו זה גם כאילו קצת עזר לי, אבל זה קשה להתחיל לדבר. ושאתה מדבר בשביל מישהו, כמו שעכשיו כאילו
אני יודע שאולי אני אעזור למישהו, זה גורם לפתוח יותר. יותר לשאול מה אני צריכה. יותר להיות באמפתיה הזו של... לא את בסדר. כי את בסדר זו שאלה שבאמת אף אחד לא יכול לענות עליה, אבל יותר... אולי מה את צריכה, אולי מה לך יעשה טוב, אולי מה חסר לך, אולי מה יעזור. תהיו רגישים בבית. תהיו האחים הרגישים והאיטיים בבית. תהיו ההורים מכילים. תהיו נשים מכילות, ילדים מכילים. ילדים זה דרישה קצת שקשה לדרוש אותה, אבל הבנת את זה. אבל לא לשחרר מהבן אדם לגמרי. לא להגיד לו, עשית מילואים עכשיו, אז אתה לא חייב... חייב. אני לא מצפה מעצמי לתפקד באותה יעילות ואותו הספק של מה שאני מצפה מעצמי כביכול לפני המלחמה. ואני, ברגע שקשה לי, אני נותן לזה קצת זמן, ואני גם לוקח הפסקות קטנות, אבל לוקח אותם כשאני צריך. זה תמיד יושב לך כאילו במאחורה של הראש. אנחנו בחיים, הכל טוב. יכול להיות אחרת לגמרי. רק המוח צריך לחזור, כאילו, להתרגל לדבר הזה. כי אי אפשר, זה ברור לי שאי אפשר לחיות את כל רגע ורגע ביומיום שלנו לאור הצלקת ל7 באוקטובר. אי אפשר, זה לא גומרים שפויים ככה את האירוע, כאילו. אז כרגע אני בעיקר משתדל לתת לזמן לעשות את שלו. ולנשום עמוק. קשה לחזור ממלחמה. ואיכשהו, למרות שאנחנו עושים את זה כבר לא מעט זמן, לא שימרנו את הידע. תראו, כולנו מבולבלים. עכשיו, ברור שלצערנו, כנראה שצפויות לנו עוד מלחמות בעתיד. אז הגיע הזמן שניקח אחריות ונבנה יחד את הפרוטוקול הזה, את הנוהל הזה לחזרה מוצלחת מהמלחמה. אני לא יודע איך נכון לחזור ממלחמה. אנחנו צריכים לשבת יחד ולדבר על זה. על מה עובד, מה לא עובד, מה צריך, ממה חשוב להיזהר. לכן אנחנו מבקשים שתצטרפו אלינו לתהליך, בקהילה יהודית שאנחנו בונים למשימה הזו. שם אנחנו נדבר על הבעיות המשותפות שלנו, נבנה יחד את הפתרונות שאנחנו צריכים, ונדאג שהאהובים שלנו יחזרו בצורה מיטבית לשגרה שלהם.